שלום, אני ארתמי מדוגית, מחלקת דייג. אצלנו תוכלו למצוא ציוד דייג למתחילים, למקצוענים, לכל סגנונות הדייג, גם בים, גם במים המתוקים, בכנרת, בנחלים. אנחנו יבואנים של מייג'ור קראפט, של אומוטו, של מאיה, של יוניטיקה, של בנקס, המון מותגים מאוד טובים. יש לנו פה את כל המגוון הזה, אתם יכולים לראות. מסבירים פה בצורה מקצועית, סבלנית. תבואו ללמוד, יש לנו המון מה להציע לכם. נתראה. בואו נעשה סיבוב.